שיר השירים א'. שיר השירים אשר לשלמה, ישקני מנשיקות פיהו, כי טובים דודיך מיין. לריח שמניך טובים, שמן תורק שמך, על כן עלמות אהבוך. מושכני אחריך נרוצה, הביאני המלך חדריו, נגילה ונשמחה בה, נזכיר דודיך מיין, משרים אהבוך. שחורה אני ונבה בנות ירושלים, כאוהלי כדר קריעות שלמה. אל תראוני שאני שחרחורת, ששזפתני השמש, בני אמי ניחרו בי, שמוני, נותרה את הקרמים, כרמי שלי לא נטרתי. הגידה לי שאהבה נפשי, איך תראה, איך תרביץ בצהריים, שלמה אהיה כעותיה על עדרי חבריך. אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון, ורעי את גדיותייך על משכנות הרועים. לסוסתי ברכבי פרעות, דימיתיך רעייתי, נבו לחייך בתורים, צווארך בחרוזים, תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף. עד שהמלך במסיבו נרדי נתן רחוב, צרור אמור דודי לי בן שדי ילין. אשכול הכופר דודי לי בחרמי עין גדי, הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים. הנך יפה דודי אף נעים, אף ערסנו רעננם. קורות בתינו ארזים, ראיתנו ברותי. אני חבצלת השרון, שושנת העמקים. כשושנה בין החוחים, כן רעייתי בין הבנות. כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים. בצילו חימדתי וישבתי, ופריו מתוק לחיקי. הביאני אל בית היין, ודגלו עלי אהבה. סמכוני באשישות, רפדוני בתפוחים, כי חולת אהבה אני. שמו לו תחת לראשי, ומינו תחבקני. השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות, או באילות השדה, אם תעירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. כל דודי הנה זה בא, מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות. דומה דודי לצבי או לעופר האיילים, הנה זה עומד אחר כותלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. ענה דודי ואמר לי, קומי לך רעייתי יפתי ולכי לך, כי הנה הסתיו עבר, הגשם חלף הלך לו, הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע וקול התור נשמע בארצנו. התאנה חנתה פגיה, והגפנים סמדר נתנו ריח,
קומי לכי רעייתי יפתי ולכי לך. יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, הראיני את מראייך, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב ומראך נווה. החזו לנו שועלים, שועלים קטנים, מחבלים קרמים, וכרמנו סמדר. דודי לי ואני לו, הרועה בשושנים. עד שיפוח היום ונעשו הצללים, סוב דמי לך דודי, לצבי או לעופר האיילים, על הרי וטר. על משכבי בלילות ביקשתי את שאהבה נפשי, ביקשתי ולא מצטיב. אקומנה ואסובבה בעיר, בשבקים וברחובות, אבקשה את שאהבה נפשי, ביקשתי ולא מצטיב. מצאוני השומרים, הסובבים בעיר, את שאהבה נפשי ראיתם, כמעט שעברתי מהם, עד שמצאתי את שאהבה נפשי, אחזתיו ולא ארפנו, עד שהווה אותיו אל בית אמי ואל חדר אורתי. השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות, או באיילות השדה, אם תעירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. מי זאת עולה מן המדבר כתמרות עשן, מקוטרת מור ולבונה מכל אבקת רוחל? הנה מיטתו של לשלמה, 60 גיבורים סביב לה מגיבורי ישראל. כולם אחוזי חרב, מלומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו מפחד בלילות. הפריון עשה לו המלך שלמה מעצה על לבנון. עמודיו עשה כסף, רפידתו זהב, מרכבו ארגמן, תוכו רצוף אהבה מבנות ירושלים. צאנה וראנה בנות ציון במלך שלמה, בעטרה שעיטרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. הנך יפה רעייתי, הנך יפה, עינייך יונים, מבעד לצמתך, שערך כעדר העזים שגלשו מהר גלעד, שינייך כעדר הקצובות שעלו מן הרחצה, שכולם מתאימות ושקולה אין בהם. כחוט השני שפתותייך ומדברך נווה, כפלח הרימון רקתך מבעד לצמתך, כמגדל דוד צברך בנוי לתלפיות, אלף המגן תלוי עליו כל שלטי הגיבורים. שני שדייך כשני עופרים תאומי צבייה, הרועים בשושנים. עד שיפוח היום ונעשו הצללים, אלך לי אל הר המור ואל גבעת הלבונה. כולך יפר רעייתי ומום אין בך. איתי מלבנון קלה, איתי מלבנון תבואי, תשורי מראש אמנה, מראש סניר וחרמון, ממעונות אריות, מהררי נמרים. ליבבתיני אחותי חלה, ליבבתיני באחד מעינייך, באחד ענק מצוורונייך. מה יפו דודייך אחותי חלה, מה טובו דודייך מיין, וריח שמנייך מכל בשמים. נופת תיטופנה שפתותייך קלה, דבש וחלב תחת לשונך, וריח סלמותייך כריח לבנון. גן נעול אחותי חלה, גל נעול מעיין חתום, שלחייך פרדס רימונים, עם פרי מגדים, כפרים עם נרדים. מרד וחרקום, קנה וקינמון, עם כל עצי לבונה,
מור ואהלות עם כל ראשי וסמים, מעיין גנים באר מים חיים ונוזלים מן לבנון, עורי צפון ובואי תימן, הפיחי גני יזלו וסמיו, יבוא דודי לגנו ויאכל פרי מגדיו. באתי לגני אחותי חלה, אריתי מורי עם בשמי, אכלתי יערי עם דבשי, שתיתי יני עם חלבי, איכלו רעים שתו ושחרו דודים. אני ישנה ולבי ער, כל דודי דופק, פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי, שראשי נמלה טל, קבוצותי רסיסי לילה, פשטתי את כותונתי, איכה אלבשנה, רחצתי את רגלי, איכה אתנפם. דודי שלח ידו מן החור, ומעי המו עליו. קמתי אני לפתוח לדודי, וידי נטפו מור, ואצבעותי מור עובר על כפות המנעול. פתחתי אני לדודי, ודודי חמק עבר, נפשי יצאה בדברו, ביקשתיהו ולא מצאתיהו, קראתיו ולא ענני. מצאוני השומרים הסובבים בעיר, היכוני פצעוני, נשאו את רדידי מעלי שומרי החומות. ישבעתי אתכם בנות ירושלים, אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו, שחולת אהבה אני? מה דודך מדוד היפה בנשים? מה דודך מדוד שככה השבעתנו? דודי צח ואדום, דגול מרבבה, ראשו כתם פז, קבוצותיו טלטלים, שחורות כעורב, עיניו כיונים על אפיקי מים, רוחצות בחלב יושבות על מילת, לחייו כערוגת הבושם, מגדלות מרקחים, שפתותיו שושנים, נוטפות מור עובר, ידיו גלילי זהב, ממולאים בתרשיש, מעב אשת שן, מעולפת ספירים, שוקב עמוד שש, מיוסדים על אדני פז, מראהו כאן לבנון, בחור כארזים, חיקו ממתקים, וכולו מחמדים, זה דודי וזה רעי בנות ירושלים. אנה הלך דודך היפה בנשים, אנה פנה דודך ונבקשנו עמך. דודי ירד לגנו לערוגות הבושם, לרעות בגנים וללקוט שושנים. אני לדודי ודודי לי הרועה בשושנים. יפה את רעייתי כתרצה, נווה כירושלים, איומה כנגדלות. הסב בעינייך מנגדי שהם הרהיבוני, שערך כעדר העזים שגלשו מן הגלעד, שינייך כעדר הרחלים שעלו מן הרחצה, שכולם מתאימות ושקולה אין בהם. כפלח הרימון רקתך מבעד לצמתך, שישים המה מלאכות ושמונים פילגשים, ועלמות אין מספר. אחת היא יונתי תמתי, אחת היא לאמא, ברא היא ליולדתה, ראו הבנות ויאשרוה, מלאכות ופילגשים ויהללוה. מי זאת הנשקפה כמו שחר, יפה כלבנה, ברא כחמה, איומה כנתגלות. אל גינת אגוז ירדתי, לראות באיבי הנחל, לראות הפרחה הגפן, הנצו הרימונים, לא ידעתי נפשי סמתני, מרכבות עמי נדיב. שובי שובי השולמית, שובי שובי ונחזה בך, מה תחזו בשולמית
כמחולת המחניים. מה יפו פעמייך בנעלים בת נדיב, חמוקי ירחייך כמו חלאים, מעשה ידי אומן. שררך אגן הסהר, אל יחסר המזג, בטנך ערמת חיטים, סוגה בשושנים. שנשדייך כשני עופרים, תאומי צבייה. צווארך כמגדל השן, עינייך ברכות בחשבון, על שער בת רבים. אפך כמגדל הלבנון, צופה פני דמשק. ראשך עלייך ככרמל, ודלת ראשך כארגמן. מלך אסור ברהטים, מה יפית ומה נעמת אהבה בתענוגים. זאת קומתך דמתה לתמר, ושדייך לאשקולות. אמרתי, העלה ותמר, אוחזה בשם סיניו, ויונה שדייך כאשקלות הגפן, וריח אפך כתפוחים, וחיכך כיין הטוב, הולך לדודי למשרים, דובב שפתי ישנים. אני לדודי ועלי תשוקתו, לך דודי נצא השדה, נלינה בכפרים, נשקים על הכרמים, נראה אם פרחה הגפן, פיתח הסמדר, הנצו הרימונים, שם אתן את דודי לך. הדודאים נתנו ריח, ועל פתחנו כל מגדים, חדשים גם ישנים, דודי צפנתי לך. מי יתנך כאח לי יונק שדה אימי, אמצעך בחוץ אשקך, גם לא יבוזו לי. אין הגך אביאך אל בית אימי תלמדני, אשקך מיין הרקח מעסיס רימוני. שמו לו תחת ראשי ומינו תחבקני. השבעתי אתכם בנות ירושלים, מה תעירו, מה תעוררו את אהבה עד שתחפש. מי זאת עולה מן המדבר מתרפקת על דודם, תחת התפוח עוררתיך, שמה חיבלתך אמך, שמה חיבלה ילדתך. סימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועך. כי עזה חמוות אהבה קשה, כשאול קנאה, רשפה רשפה שלהבת ים. מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, ונהרות לא ישטפוה. אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. אחות לנו קטנה ושדיים אין לה, מה נעשה לאחותינו ביום שידובר בה? אם חומה היא, נבנה עליה טירת כסף, ואם דלת היא, נצור עליה לוח ארז. אני חומה ושדי כמגדלות, אז הייתי ועיניו כמוצאת שלום. כרם היה לשלמה בבעל המון, נתן את הכרם לנותרים, איש יביא בפריו אלף כסף. כרמי שלי לפניי, האלף לך שלמה, ומאתיים לנותרים את פריו. היושבת בגנים חברים, מקשיבים לקולך השמיעני. ברח דודי ודמי לך לצבי או לעופר האיילים על הרי וסמים.